ברוכים הבאים לפליי סייף. אהלן חברים, כאן ראובן. בימים האחרונים יצא עדכון חדש שמאפשר לחבר את הרחפן מאביק אייר 2 לשלט החכם של DJI. עד היום היה אפשר לחבר רק את הרחפנים מדגמי מאביק 2 ופנטום 4 פרו V2, ומהיום תוכלו לקשר אליו גם את המאביק אייר 2 שלכם. סקירה מלאה לשלט יכול להיות שנעשה בהמשך, אבל בינתיים למי שלא מכיר, יש לשלט הזה הרבה יתרונות. הבולטים שבהם הוא מסך מובנה בשלט שמאפשר לנו להתחבר לרחפן ללא חיבור חיצוני של פלאפון או אייפד. המסך הזה הוא בעל בהירות מאוד גבוהה, שמהניסיון שלי מאפשרת לעבוד עם השלט גם בשמש מאוד חזקה ללא שימוש במגן שמש למסך. לשלט יש יציאת HDMI מובנית, כמו כן השלט הזה מקבל תשדורת וידאו של Full HD בלייב. תהליך העדכון של הרחפן מתבצע בשלושה שלבים. השלב הראשון הוא עדכון של השלט, לאחר מכן אנחנו נצטרך לקשר בין השלט לרחפן, ובשלב האחרון אנחנו צריכים לעדכן את הסוללות של הרחפן שלנו, לקייל אותו ולעשות את כל מה שנדרש כדי שנתחיל לטוס בבטחה. בדרך כלל הדרך הפשוטה ביותר לעדכן את השלט היא להדליק את השלט, וברגע שקופצת לנו הודעה על זה שיש לנו גרסה חדשה שזמינה, אנחנו נלחץ עליה, נתחבר לאינטרנט דרך השלט החכם בעצמו ונוריד את הגרסה שלנו. בעדכון הזה, כשניסיתי לבצע את זה בצורה שהזכרתי קודם, גם אני וגם הרבה משתמשים מהעולם קיבלנו בעיה שלא מאפשרת לסיים את העדכון כמו שצריך. לכן את העדכון של השלט אנחנו נצטרך לבצע דרך התוכנה DJI Assistant 2. בואו נקפוץ למחשב, אני אראה לכם איך להוריד את התוכנה ולהשתמש בה ולבצע את העדכון לשלט. כדי להוריד את התוכנה במחשב, הדבר הראשון שתצטרכו לעשות זה להיכנס לאתר של DJI ולבחור DJI Assistant 2 for Mavic. חשוב לשים לב שיש כמה גרסאות לתוכנה של DJI Assistant 2, ואם לא תורידו את הגרסה הנכונה, רוב הסיכויים שאתם תתקלו בבעיות. אתם צריכים לראות שבגרסה שאתם מורידים יש למטה את הטעימות למאביק אייר 2 ול-DJI Smart Controller. בכל אופן, אני השארתי לכם לינק בדסקריפשן של הסרטון, אתם יכולים להיכנס דרכו ולהוריד את התוכנה. לאחר שהתוכנה ירדה, תלחצו על סמל ההתקנה. אתם תצטרכו לסמן שאתם מסכימים לתנאי השימוש של DJI. תלחצו על Next, תבחרו את המיקום שאתם רוצים להתקין את התוכנה, ואתם יכולים ליצור לעצמכם קיצור על שולחן העבודה. בסיום ההתקנה נפתח את התוכנה. מי שהתקין אותה בפעם הראשונה ולא השתמש בה, יקבל כמה הסברים איך אנחנו צריכים לחבר את הרחפן. לאחר מכן הוא יצטרך לגלול קצת מטה וליישר את התנאי השימוש של חברת DJI. מומלץ לסמן את כל האישורים לקבלת מידע בשביל שאתם תוכלו בעצם לתת מידע לחברה, לשלט שלכם, ולקבל את העדכון. אם אתם לא תעשו את זה, יכול להיות שלא תצליחו להתקן את השלט. בסיום התהליך הזה אתם תקבלו חלון שיקפוץ לכם שיבקש מכם בעצם להתחבר לשם המשתמש ולסיסמה שלכם של DJI. אתם יכולים לבטל את זה ולנסות לחבר את השלט בלי זה, אבל אתם תתקלו בבעיה ברגע שאתם תנסו ללחוץ על האייקון של השלט, הוא פשוט יופיע לכם בצבע אפור ולא תוכלו להשתמש בו. אחר שנסיים את כל השלבים האלה, אנחנו נגיע למצב שמופיע לנו אייקון שמבקש מאיתנו בעצם לחבר את הרכיב שאנחנו רוצים להפעיל, במקרה שלנו את הסמארט קונטרולר. כדי לחבר את השלט לתוכנה, אנחנו נצטרך קודם כל להדליק את השלט. לאחר מכן אנחנו נחבר את הכבל בתחתית השלט לכניסה של ה-USB Type-C. חשוב מאוד לא לחבר ל-USB-A שבחלק העליון של השלט, אתם לא תצליחו להתקן משם את הרחפן שלכם. נחבר את הכבל בצד השני של המחשב ונראה שהתוכנה מזהה לנו את השלט. ברגע שמופיע לנו האייקון של השלט, DJI Smart Controller, אנחנו נלחץ עליו. נראה שמופיעות לנו כל הגרסאות של התוכנה שאפשריות להתקנה בשלט הזה. כרגע יש לנו 3 גרסאות. אתם יכולים לראות שהגרסה שלי זאת הגרסה הכי ראשונה, הייתה עוד גרסה באמצע שלא התקנתי לה עדיין את השלט. איך אנחנו יכולים לדעת את זה? כתוב לידה Current. בחלק העליון מופיעה לכם הגרסה הכי חדשה, ה-V01.00.0820. לידה מופיע לכם latest version, זה בעצם מראה לכם שזאת הגרסה המעודכנת ביותר שאותה אנחנו רוצים להתקין. נלחץ בשורה של הגרסה שאנחנו רוצים להתקין על upgrade. מופיע לנו חלונית שמבקשת מאיתנו לבדוק שהמחשב מחובר לאינטרנט, שהשלט שלנו דלוק,
ושה-USB מחובר למחשב. חשוב לשים לב שלשלט שלכם יש מספיק טעינה, מומלץ אפילו לטעון אותו עד הסוף לפני העדכון עצמו. ברגע שלחצנו על OK אנחנו רואים שהעדכון יורד. בשלב הבא המידע יעבור לשלט לצורך הביצוע של העדכון בשלט עצמו, ובשלב האחרון ההתקנה שלנו תתבצע בשלט. חשוב לשים לב לחכות עד לסיום ההתקנה, יכול להיות שאתם לא תקבלו אישור שההתקנה הסתיימה, אבל ברגע שאתם תראו שהשלט שלכם מבצע ריסט לעצמו וחזרתם חזרה לחלונית שמראה לכם שאתם מנסים להתחבר לשלט שלכם, אז מבחינתכם העדכון הסתיים. כל עוד מופיעים לכם אחוזים בחלון של העדכון, אתם יודעים שהעדכון שלכם עדיין מתבצע. אל תנתקו את השלט ואל תעצרו את העדכון. עכשיו כששוב מופיע לכם האייקון של הסמארט קונטרולר בתוכנה, אתם יכולים ללחוץ עליו ולוודא שהגרסה שמותקנת לכם זאת באמת הגרסה החדשה שאנחנו רצינו להתקן אליה. בשלב הזה סיימתם את העדכון של השלט. נתראה בחלק השני של הסרטון, ושם אני אסביר לכם איך אנחנו בעצם מקשרים בין השלט שלנו לרחפן עצמו.